מרצי השם, היום הסוגיה שאנחנו נעסוק בה, שאלה מעניינת, שאלה הלכה למעשה. התורה הקדושה אומרת בפרשת משפטים, שיש לנו לאו מהתורה, שאסור לצער אלמנה ויתום. ורבנו הרמב״ם הביא את זה להלכה בהלכות דעות, בפרק ו' הלכה י', כל אלמנה ויתום לא תענון. ישנם הרבה פרטי הלכה שיש מה לדון בהם, גם בחלק חושן משפט וגם בחלק אבן העזר. והנה לנו ראיה מדברי הרמב״ם, שלא פחות ולא יותר, הרמב״ם קבע את ההלכה הזו, לברר אותה ולייסד אותה דווקא בהלכות דעות, ואנחנו נעמוד על זה בהמשך השיעור. למה הרמב״ם כתב את ההלכה הזו של לא לצער אלמנה, למה הרמב״ם כתב את זה דווקא בהלכות דעות? יש לנו לברר בהלכה הזו עד מתי היתום נקרא יתום. יש הרבה פרטי הלכה. בשיעור הזה אני רוצה להתייחס לשניים, שלוש פרטים מההלכה הזו שקשורה לסוגיה שלנו. הסוגיה הראשונה שאנחנו נברר עליה, עד מתי היתום נקרא יתום ועד מתי האלמנה נקראת אלמנה. עד איזה גיל? מה הדין כשהאלמנה השתדחה? לא דיברתי יוצאת לשידוחים, אלא אני מדבר על אלמנה שהיא כבר השתדחה עם פלוני. האם עצם זה שהיא משתדחת עם פלוני כבר זה אומר שאין עליה את השם אלמנה? או עד מתי היא נקראת אלמנה? עד הרגע שהיא מתחתנת. ביום שהיא מתחתנת כבר היא לא נקראת אלמנה. או אולי לא. אולי באמת אלמנה זה גם אחרי שהיא תתחתן עם הבעל השני, עדיין היא תיקרא אלמנה. אני לא נכנס השיעור הזה לעניין כאשר האלמנה מתה על יד מי קוברים אותה, האם על יד בעלה הראשון או בעלה השני, זה לא הסוגיה שלנו. אלא אני דווקא מתייחס לגבי הצער של האלמנה. האם הצער של האלמנה פוקע ממנה? עליו דאורייתא שהתורה אומרת, כל אלמנה ויתום לא תענון. על מה זה חוזר? דווקא עד השידוכין שלה? דווקא עד הנישואין שלה? או אולי בכלל לא, אלמנה באמת, גם אחרי הנישואין, עדיין היא קשורה למשהו, לבעלה הראשון. יום אחד בא לאחד מגדולי הרבנים פה בירושלים, באה שאלה, הלכה למעשה, אמר לו כבוד הרב, כל שנה, פעם בשנה יש לי חורבן אצל אשתי. מה? הוא אומר, כל שנה יש איזה יום היא מדליקה נר, והיא בוכה כל היום, אני לא יודע למה. אמר לו הרב, תראה, היא מדליקה נר על בעלה הראשון, תבדוק את זה. טוב, הוא הלך שמה, הלך לי, אמר, תגידי לי, לאלוהי נשמת מי את מדליקה? אומרת לו, מה אכפת לך? מה אכפת לך? בסוף איך שהוא יצאו, דיברו, דווקא היו חיים בסדר. אמרה, אני מדליקה את הנר הזה לאלוהי נשמת בעלי הראשון. כלומר, עדיין הרגיש הקשר. רבנו המעריל, כך כתוב במנהגי מעריל, מערי סגל, הוא אבי אבות מנהגי אשכנז, שכשהוא נשא אישה שנייה, האישה השנייה שלו הייתה אלמנה. וגם זה לא הסוגיה שלנו, האם מותר לסע אישה אלמנה, לפי מה שכתוב בזוהר הקדוש פרשת משפטים בדף קוף ב', לפי הרוח שמקשקש בגבה. גם זה לא. אבל בגמרה רואים מוכרח שהיו נושאים נשים גם אלמנות. כמו למשל, סמך לדבר. אי אפשר להגיד שזה ראיה חותכת פגז, אבל סמך לדבר. מהגמרה במסכת בבא מציע בדף פי דלת עמוד ב', שאחרי שרבי אלעזר ברבי שמעון נפטר, שלח לרבנו הקדוש ואמר לה, "התי נשאי לי?" אתם יודעים, היום בעולם הפתוח, בעולם המסכן, הוא קורא על הברך. מה הוא עושה? הוא יורד, לוקח אותה לגן הברדים, לוקח אותה לכפר הברדים, לוקח אותה לכל מיני מקומות, והוא קורא על הברך. אז פעם אמרתי בזה שיעור לא מזמן, היו חבר'ה מתחזקים. אתם יודעים למה קורא על הברך? קודם כל זה מנהג הגויים. כי כתוב בגמרא במסכת נידה, בדף למד עמוד ב' בסוף פרק המפלת, כי לך תכרע כל ברך תשבע כל לשון, לך תכרע כל ברך זה יום המיטה. וכתוב שבנישואין צריך לזכור את יום המוות בברכות למד א'. אז הוא קורא על הברך, הוא אומר לה, יבוא יום ואני, אנחנו גם כן הולכים. בקיצור, נחזור לענייננו. אז השאלה שלנו, עד מתי היא נקראת אלמנה? כי הזוהר הקדוש כותב בפרשת משפטים בדף קוף ב' עמוד א', שהצער שיש לאלמנה הוא צער איום ונורא. כל פעם שהיא נזכרת בבעלה, אלא על מי להישען. אני, גם בילדותי, וגם בבחרותי, וגם היום, בימים האלה, השכנה שלי היא אלמנה. ככה במשך שנים. כל פעם איפה שאני באתי ברור העולם זימן לי
להיות בחברה של אלמנות, בחברה של... וזה דורש מאיתך אתגר לדעת לוותר בלי סוף. וזה אחד הסיבות, כמו כל התורה כולה שצריך ללמוד בעיון, למה למדתי את הסוגיה הזו בעיון כבר לפני למעלה מ-10 שנים. זו סוגיה עם המון פרטים, ויחידים אפשר לומר שבררו אותה כהוגן. וזו הסוגיה שלנו, ללמוד את זה, כל התורה שלנו, שאנחנו לומדים אותה, זה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים. זה העניין, שאדם לומד תורה, הוא צריך גם כן לקיים. תמיד אני אומר בשבעה, לא עליכם בר מינן, שאבא נפטר, אני אומר לילדים, תראו, עד היום היה לכם מצוות כיבוד אב ואם. היום אתם צריכים להיזהר בעוד דבר. האחד, מצוות כיבוד אם, שאמא שלכם חיה. והדבר השני שאתם צריכים להיזהר, שסוף סוף אמא שלכם אלמנה. אנחנו נדבר על כמה מעשים שבאו לשולחני. יום אחד בא אצלי איזה בחור, מתקשר אליי. מתקשר אליי בחור מאיזה ישיבה, מטבריה. הוא גר בטבריה, הוא לומד בירושלים. הוא בוכה אליי בדמעות שליש. והוא אומר לי, כבוד הרב, אני לא יכול להסתדר בישיבה. אמרתי לו, מה חסר לך? מה כואב לך? בר מצווה שלו, אני באתי, שימחתי אותו. מתחילת האירוע, הייתי האחרון שיצאתי. למה? אמא שלו נפטרה המסכנה, הוא יתום מאמא. אין הבדל, מפורש אנחנו נראה בהמשך הדיון של השיעור, אחד יתום מאב, אחד יתום מאם, דין יתום עליהם. ועד רבה, הרבה פעמים רואים שכשאבא נפטר, הילדים הרבה יותר מחזיקים מאשר כשהאימא נפטרת. למה? כי האבא סוף סוף הוא לא יודע לתפקד כמו אימא. בר מינן כל הסיפורים האלה. על כל פנים, אותו בחור מתקשר, אומר שיש בחור אחר שכל לילה לפני השינה הוא מצער אותו, דואג לצער אותו. כל פעם עושה לו איזה קונץ אחר, עושה לו משהו. אמרתי לו, תגיד אבל מה, בחור לא יודע שאתה יתום? וכן על זה דרך. הוא אומר, כבוד הרב, הוא עצמו יתום. הוא אומר, זה יתום מאבא. הוא יתום מאמא. הוא אומר, ליתום מותר לצער יתום. הבנתם איזה הלכה הוא המציא? צריך לדעת, מוישה, זה רק אתה יכול לעשות. אז זה, רואים מפה, צריך, גם זה צריך זהירות. גם יתום, כמו שהפוסקים דנו, לגבי כהן. האם כהן יש לו דין של וקידשתו לגבי כהן אחר? על אותו משקל, כן, זה לא אותו דבר, אבל על אותו משקל, אותו רעיון. גם יתום יש לו זהירות מלצער יתום אחר, כי גם אתה בכלל, כל אלמנה, כל אלמנה ויתום לא תענון. רבותיי, שורש הסוגיה שלנו, לפני שאנחנו נעמיק בהמשך של הסוגיה, אז זה שאלה ראשונה, עד יתום, עד איזה גיל הוא נקרא יתום, ואלמנה, עד מתי נקראת אלמנה? האם כשהיא השתדחה, או כשהיא התחתנה, או כשהיא התארסה כבר, האם זה נקרא עדיין יתומה, אלמנה או לא? שורש הסוגיה רבותיי, ונפלא שנראה כמה מעשיות שקשורות לזה, ומה רבותינו הראשונים כתבו, שורש הסוגיה כתובה בגמרא. הגמרא במסכת כתובות בדף י' עמוד ב', אומרת, למה אלמנה נקראת אלמנה? למה אלמנה? מה העניין? למה אלמנה נקראת אלמנה? מה השם הזה? אלמן, אלמנה? אומרת הגמרא, אמר רב חנה בגדתאה, מה זה בגדתה? יש שתי פירושים ברש"י, האם הוא היה מבגדד, משם מקום כזה או לא? אמר רב חנה בגדתה, משלנו, אלמנה על שם מנה. מה הפירוש? האישה, בכתובה שלה, כותבים לה 200 זוז. אבל אלמנה, כותבים לה מנה. 100 זה נקרא מנה, ו-200 זה נקרא שתי מנים. אז אלמנה... למה קוראים לה אלמנה? אל מנה, שמה היא מקבלת? רק מנה בכתובה ולא 200. זה דברי הגמרא. בריטב"א שם במקום, במסכת כתובות בדף י' עמוד ב', הריטב"א מוסיף תוספת. ואומר, מה הפירוש שאתה אומר שהאלמנה הזו, אתה אומר שהיא נקראת אלמנה, משום שהיא מקבלת רק מנה ולא יותר? כך כותב הריטב"א. אומר שמה הריטב"א במקום, אלמנה שאתה אומר שהיא נקראת אל מנה, מנה, מן, זה מלשון מזון. מלשון מזון. אנחנו ראינו דומה לזה גם כן. מלבד שאלמנה זה מזון. איפה זה? נעלם לנו. פה, הנה זה. אומר הריטב"א, אלמנה, למה כך? אלמנה מלשון אילם. השורש של שם אלמנה זה אילם. כותב הריטב"א. יושבת בדממה אחר מות בעלה. כשהיא נמצאת, חיה עם בעלה,
יש לה גם כן עם מי לדבר, ויש לה גם עם מי לצעוק. אבל בזמן שהיא באה לבית, אחרי מות בעלה, גם אחרי עשור, ואחרי 20, ואחרי 30, וזה לא משנה כמה, כלשון הרמב״ם בפרק ו' מלכות דעות על החיות, אפילו על מנתו של מלך. כלומר, ג'ובות, פול, לא חסר לה. מני, יש לה מלא מני, מלא כסף. זה לא העניין פה של כסף. עוד מעט נראית לשון הרמב״ם, והרמב״ם, והחזקוני, ורבי אברהם בן עזרא, ורבנו יונה בשער התשובה בשער ג', נראה פה את לשונות רבותינו הראשונים, שכולם כותבים מפורש. שזה לא העניין פה נמדד דווקא באלמנה שיש לה ממון או אין לה ממון, אלא העניין הוא שאין לה משענת, אין לה גב למי לפנות. כלומר, אחותה זה לא בעלה. הוריה זה לא בעלה. הילדים שלה זה לא בעלה. כמו שהגמרא אומרת בסנהדרין דף כ"ב ב', הגמרא אומרת שם אין אישה כורתת ברית, אלא למי שעשה כלי. ואין אישה מתה, באותו מקום שם בגמרא בסנהדרין כ"ב ב', אלא לבעלה. עיקר הצער של המוות מהבעל זה של האישה. לכן לא שווה לריב. שמעתם פעם את החידוש שאני אמרתי? כתוב בהלכות אבלות שאם אדם, דוגמה למשל, קבור בטבריה. ואח שלו קבור בירושלים. עכשיו רוצים להעביר את האח שמטבריה, רוצים להעביר אותו לירושלים. פשטות, כל דבר צריך לשאול הלכה למעשה מיד. אבל בפשטות ההלכה מותר להעביר את ההוא מטבריה, להעביר אותו לבית העלמין בירושלים. למה? כי נוח לאדם להיות בחברת המשפחה שלו. אז אני אמרתי, זה אחרי המוות. אז מה בחיים? כל שכן שאדם נוח לו להיות ליד אחיו. כל שכן שנוח לו להיות ליד המשפחה שלו. כל שכן בנו של קל וחומר לגבי בעל ואישה. בעל ואישה הרי זה שיא אהבה. איך אומר הרמב"ן? הרמב"ן כותב בפרשת אמור, שעיקר ואהבת לרעך כמוך, כתוב ברמב"ן בחומש ויקרא, שהעיקר של אהבת לרעך כמוך מתקיים אצל מי? אצל בעל ואישה. ברגע שאדם הוא נפטר מן העולם, היא מרגישה בחסר. לפני שלושה שבועות בליל שבת, אחת מהדודות שלי, דודה של מורבי, היא גם נקראת אבל דודה שלי, היא עובדת במלצרות, היא אלמנה כבר כמה שנים לא עליכם. אז כשהיא יש לה משהו פה בשכונה, במקום שהיא תגור, תישן אצלה, היא באה לפה לאולם, והיא ישנה בבית הוריי. ליל שבת קודש, סיימנו את הסעודה בערך ב-11 בלילה אולי, משהו כזה היה. 11 בלילה, הרבנית הגיעה, הדודה. ושאלתי אותה מה שלומך, וכמובן דיברנו איתה בחביבות ובנעימה, כמו שראוי, וככה צריך. אישה אלמנה באה. מה היא אמרה? השלום שלך, כך היא אמרה, כבר כמה זמן לא שמעתי אותו. כי כל פעם אני בא לבית כל לילה והבית ריק. מה, הזכיר לכם? לפני שלושה שבועות. השכנה שלי, שהיא אלמנה, הייתה עם הפופקורן הזה, בקיצור, לא יכלה לצאת, מתקשרת מוצאי שבת, כבוד הרב, אתה יכול לבוא לעשות לי הבדלה? אמרתי לה, בטח שאני אעשה. אומרת, מה, אתה, אומר, איך אני אעשה? היא חשבה שאני אעמוד מלמעלה, והיא תשמע מהקומה למטה. אמרתי לה, לא, תפתחי את הדלת, אני אעמוד בצד, נעשה לך, הורדתי את כל הילדים, איזה קדצ'קה, איזה ריקודים עשינו לה, איזה שמחה, איזה ססון. התחלתי להגיד, אנא השם הושיע אנא בניגון, והרבה יותר יפה מה שאני עושה אצלי בבית כל מוצאי שבת. כי כשאני עושה לעצמי, אני עושה לעצמי, אבל עכשיו אני עושה לשמח אלמנה, זה צריך להיות עם כל ההידורים. לא, בא שם הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, היה מברך כל שנה ברכת האילנות מול הבית שלו בשכונת שער החסד על אילן אחד. אז אמרו לו, כבוד הרב, למה לא לצאת מחוץ לעיר, ולמה לא בשתי אילנות, וכל שכן שיש אילנות מרובים. אמר, כל זה הידורים, הידורים, הידורים. פה יש מצווה מדאורייתא. מצווה מדאורייתא לשמח אלמנה. אלמנה, להרנין לב יתום ואלמנה. אלמנה נמצאת מול הבית. עכשיו, כשאני נכנס, אומר רב שלמה זלמן אוירבך לברך שם על האילנות, אז כולם אומרים, בטח האילנות האלה בלי עורלה, האילנות האלה אין בהם שמיטה, אין בהם בעיה של תרומות ומעשות. זה פשיטה! אם רב שלמה זלמן מברך, ראש הישיבה מברך על האילן הזה, ודאי שאפשר לברך על האילנות. מה נמצא? שחודש ימים, 30 יום, מראש א' בניסן ועד סוף ניסן, 30 יום כולם באים לברך אצלה. למה? כי זה אילן שרב שלמה זלמן מברך. אמר להם הרב, תראו מה אני מרוויח. לברך ברכת האילנות במקום שאני יכול להרוויח ים, אלפים של מצוות. תראו, הגאון המקובל, רבי מרדכי שרעבי, זכר צדיק קדוש לברכה, היה כל שנה מברך את ברכת האילנות בחצר של הסבא והסבתא שלי. כל שנה. הם גרו באגריפס שם בפינה, יש שם היום
קמרה, בית קפה שם, בכל המקומות האלה. היו גרים בית מפתח. אז שאלתי את הסבתא שלי שתחיה, למה הרב היה מגיע דווקא לברך אצלכם? מה, כי יש לכם עצים יפים? בשכונה שמה, עד היום יש הרבה מקומות שם בנחלאות, עם הרבה מקומות, עם הרבה גינות יפים. אמנם היום כל מקום כבר בונים בניינים, אבל עדיין נשארו מקומות. אמרה לי הסבתא, בגלל שסבא, כאילו בעלה, הסבא שלי, רבי שלום, הוא היה השמה של הרב שראה בהתנדבות 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. קיבל כל מה שהוא אומר, כל מה שהוא אומר, פה קדוש. הרב רואה שהוא תורח. הוא רוצה לעשות הכרת הטוב. פעם בשנה הוא בא לברך אצלו ברכת האילנות עם כל המקובלים. הרב ציון ברכה, רבי מאיר לוי, אבא של רבי נתן, שהיה מקובל גדול, מהמכוונים, מהמכוונים בישיבת נהר שלום, ועוד, היו באים שם לברך. שם העצים לא התייבשו, זה הרב שרעבי, אז הוא לא מייבש את העצים. על כל פנים, והיא אמרה לנו הסבתא, שכל שנה, כל פעם שהוא בא לברך ברכת האילנות, מאז שהוא מגיע לחצר, כל הפירות, כל פרי יוצא כפול. כל פרי. אמן. אז זה תראה מפה כמה העניין הזה של האלמנה, כמה זה לא פשוט. אז עד מתי נקראת שם האלמנה? עד מתי נקראת שם של יתום? אז כתוב ברמב״ם, כמו שאומר החתם סופר, אומר הריטב"א. אז אמרנו, פירוש אחד הגמרא אומרת שלמה האלמנה נקראת אלמנה מלשון מנה. פירוש שני כותב הריטב"א, למה אלמנה משורש אילם, יושבת בדממה אחר מות בעלה. אין לה מי ששמח אותה, אין לה מי שירים אותה, אין לה מי שיעורר אותה, אין לה למי לפנות, וגם אין לה למי לצעוק. בחתם סופר כתוב בתשובותה באבן העזר סימן קופיים, אלמנה, מן, זה מלשון מזון, הכנת מזון. מי מכין את המזון לבעל? האישה, כתוב במשנה בכתובות נ"ט עמוד ב', 10 דברים שהאישה עושה לבעל שלה. טוחנת, עופה, לשה. עצם זה נכון, התורחת האישה, מבוקר ועד ערב להכין, אבל הקדוש ברוך הוא טבע בטבע של האישה תכונה להכין מרק חם לבעלה. מכין אוכל טוב לבעלה. מי שזה לא קורה אצלו, שיבוא יגיד לי אחר כך. נעשה לו שיעורי בית. אבל בטבע של האישה הקדוש ברוך הוא עשה שהיא מכינה לבעלה. אומר, כרגע כשהיא אלמנה, זה לא משנה למי היא תכין. ואלה שהיא לא מכינה לבעלה, חסר לה את ההכנה הזו. לכן היא נקראת אלמנה. אני אמרתי, לפי רש"י בכתובות י"ג, אפשר להגיד פירוש אחר. רש"י אומר בכתובות י"ג עמוד א' למטה, רש"י אומר, ויש לזה הרבה מקורות והרבה ראיות, שהאישה, היחסים שבין האיש לבין האישה, רש"י אומר שאיך זה נקרא? איך זה נקרא? מזון. מוכרת לחם, מזון. אז לכן, אלמנה, בגלל שאין לה את הקיום המצווה, ממילא היא חסרה מהדבר הזה, לכן זה נקרא אלמנה שחסר לה את הדבר הזה. אז ראינו 4 פירושים, למה שורש, למה אלמנה נקראת אלמנה, או בגלל מנה, שזה הכתובה שלה, או בגלל שהיא דוממת, ומאוד מוצא חן בעיניי הריטב"א, למה? כי הריטב"א מסתדר פה עם כל הסוגיה של האלמנה. זאת אומרת, הריטב"א לא סתם אמר אלמנה משורש אילם, אלא באמת, כמו שכותב הרמב״ם, שאין לה על מי להישען, אין לה, לשון הרמב״ם, חייב אדם להיזהר ביתומים ואלמנות מפני שנפשן שפלה למעוד ורוחן נמוכה. מה הפירוש שהרוח שלהם נמוכה? כתוב בחינוך במצווה ס"ה שהיתומים או האלמנה, אם יש להם דין ודברים עכשיו עם מישהו, מי הולך תובע להם? הבעל, כשהוא חי, אבא שלהם הולך. בעלה הולך בשבילה. אבל כאשר הוא לא נמצא, אין מי שטוען את הדין ודברים, ממילא לא משנה איזה עורך דין היא תביא. סוף סוף, אין לה את בעלה שיבוא ויטען את הטענות. זאת אומרת, אם בעלי היה חי, היה טוען את הטענה בהרבה יותר חזקה. אם אבא היה, היה בהרבה יותר חזקה. ואני בעוונותי הרבים, כשהייתי בטבריה, טיפלתי בהרבה הרבה משפחות שמן השמיים. השם סיבב לי שאני אלך לשמח אותם, של יתומים כל מיני מקרים, לא תקום פעמיים צרה. וכולם אמרו לי פה אחד, פה שווה. כולם אמרו לי את המילים האלה. אין לך למי לפנות. אין לך עם מי לדבר. לא משנה איזה אפוטרופוס יהיה, איזה רב גדול יהיה ויגיד, אני אביהם של יתומים, כמו רבן גמליאל, שגמרא הביאה בגיטין ל"ז עמוד א', בבא קמא דף ל"ז עמוד א', שרבן גמליאל הוא בית דינו, מה נקראו?
אביהם של יתומים. נכון. הבדין יטענו את הטענות, כמו שנראה כמה ראיות מהגמרות. כמה ראיות, איך בדין טוענים טענות ותקנו תקנות לטובת היתומים. אבל סוף סוף, עדיין, בהרגשה, מרגישים חסר. וזה מה שכתוב ברמב״ם. שנפשן שפלה למעוד ורוחה נמוכה, אף על פי שאין בעלי ממון. אני כשלמדתי את הרמב״ם הזה, תמיד הייתי מדייק מפה, אתה רואה שהרמב״ם מגלה לך שלא משנה כמה כסף יהיה לך. לא משנה כמה ג'ובות יש לך. אם אתה תהיה שמח או לא שמח, זה לא תלוי בממון. ממונו של אדם מעמידו על רגליו, זה נכון. כמו שכתוב בגמרא בפסחים, וגם בסנהדרין, פסחים קי"ט וסנהדרין קי"י. הממון עוזר לך לעמוד על הרגליים, בזה ביארנו פעם, איך יכול להיות ששליח ציבור בימים נוראים עומד כל כך הרבה שעות? 10 שעות, 12 שעות, הוא לא יושב, לא בתפילת שחרית, לא... למה? הוא מוצא כיפור, הוא מקבל צ'ק שמן, אתה מבין? ממונו של אדם מעמידו על רגליו. אז זה אומר, חייב אדם להיזהר ביתומים ועל ממונו, שנפשן שפלה לימוד, רוחה נמוכף, על פי שאין בעלי ממון, כותב הרמב״ם, אפילו על מנתו של מלך ויתומיו, מה יותר מזה? מוזהרין אנו עליהם, שנאמר, כל אלמנה ויתום לא תענון. כלומר, מה זה כל? אפילו אלמנה של מלך, אפילו יתום של מלך. תגיד, חסר להם משהו מבחינה ממונית? לא, יש להם יותר משלך. אבל אין להם את המשענת, אין להם את מי שיבוא ויטען להם את הטענות. נכון, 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 מלא הצער שלה הוא בהרבה יותר. לכן הצער שלה הוא בהרבה יותר. בטח שיש עדיפות. עוד מעט אנחנו נראה. ברמב״ם בהלכות מגילה. פרק ב' הלכה י' ז', שם יש תשובה למה שאתה שואל. אם כבודו יביא לנו ספר זמנים, משם אנחנו נתרץ את השאלה שלך. כן. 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 אה, תודה. כן. לא יומן. לא יומן. לא יומן. בפשטות הוא גזלן, אלא אם כן מנהג המדינה לתת אפילו בכזה דבר. תראה, לקלל, תסתכל בחושן משפט, סימן כף זין. בחושן משפט זה, תראה, בסדר, זה כבר, זה צריך זהירות מכאן. בסדר, זה צריך זהירות מכאן לדברים. תראה עכשיו על השאלה שרבי נתן שואל, כתוב ברמב״ם בפרק ב' מלכות מגילה הלכה י' ז', מוטב לאדם להרבות במתנות אביונים, מלהרבות בסעודתו ובשלוח מנות לרעב. ממשיך הרמב״ם ואומר, שאין שם שמחה גדולה ומפוארה, אלא לשמח לב עניים ויתומים ואלמנות וגרים. שם שמח לב האומללים האלו דומה לשכינה, שנאמר להחיות רוח שפלים ולחיות לב נתקעים. כתוב ברמב״ם שגם יתומים ואלמנות מקיימים בהם מצוות משלוח מנות מתנות לאביונים, אפילו הפשטות שהם לא צריכים. עוד לא דיברנו. עד איזה גיל? אבל קודם כל, ודאי שאם יש לך שניים בבית הכנסת שאומרים לך, תשמע, רבותיי, יש פה הכנסת קלה. אחת היא הכנסת קלה שהיא יתומה. אחת הכנסת קלה שהיא לא יתומה. ויש לך 50 שקל, ואתה רוצה לתת את זה, עדיף, ואתה אומר, אני נותן 50, אם אתה הולך לפי הרמב״ם בפירוש המשנה, תחלק 25-25. אבל הוא יצואר עכשיו יש לך אלמנה יתומה, בטח יתומה, קלה יתומה היא עדיפה מאשר קלה שהיא לא יתומה. זה פשוט מאוד. יש לזה כמה מעשיות גם בירושלמי. נחזור רבותיי לעניין שלנו. אמרתי לכם כבר בתחילת השיעור שהנושא הזה הוא רחב מני ים. ארוך מאוד.
אז ראינו למה אלמנה נקראת אלמנה, שאנחנו רוצים לראות עד מתי היא נקראת אלמנה. האם כאשר האלמנה, שאלנו, אלמנה שהשתדחה, זה היה בעצם השאלה של השיעור, אלמנה שהשתדחה, האם עדיין היא נקראת אלמנה או לא? הבאנו את המהריל שהיה מתנהג לאשתו בכבוד יותר גדול מסתם אישה, למה? היות והוא נשא אישה אלמנה. אבל שמה לא מוכרח שהוא עשה את זה על פי הדין, שמה אולי הוא עשה את זה מצד חומרה, התנהג איתה מצד החומרה. במשנה בכתובות, בפרק נערה שנתפתתה, ופה תלמידי חכמים לומדים מסכת כתובות, הנה מתאים לכם הסוגיה בדיוק, דף נון בית עמוד בית, המשנה שמה מביאה את התנאים שבדים מתנים בכתובה גם כאשר לא כתבת את זה בכתובה. כלומר, בדין כותבים את זה בשבילך, זה כבר מוכתב לך. מה למשל? כתוב שם במשנה, המשנה אומרת כך, את תהי יתווה בביתי, ומית זנה מנחסי, כל ימי מיגר על מנותך בביתי. יש שתי גרסאות, גרסה אחת מגר, גרסה שנייה מגד, שניהם בעצם זה אותו משמעות. מגר מלשון גרירה, שהיא נגררת אחריו. מגד זה כמו גוד, מלשון המשכה, שהיא נמשכת. זה לשון קשירה וזה לשון משיכה. שניהם הוא בעצם אותו משמעות, אותו פירוש. כלומר שהבעל אומר לאישה, את תהי יושבת בבית שלי גם אחרי 120, ומית זנה מנכסי, גם תזון עם הנכסים. אלמנה ניזונת מנכסי בעלה. כל מתי? כל ימי מגר על מנותך. כל זמן שאת עדיין בשם האלמנה. אם לא כתב את זה בכתובה, אומרת המשנה, גם חייב, למה? שהוא תנאי בדין. אומרת הגמרא בדף נון ד', זה במשנה, דף נון ב' עמוד ב'. בגמרא שם, במשנה, בכתובות נון ב' עמוד ב', בגמרא בדף נון ד' עמוד א', הגמרא מביאה, אמר רב נחמן אמר שמואל, תבעוה להינשא ונתפייסה. תשמע איזה סוגיה יפה. תבעוה להינשא ונתפייסה. אין לה מזונות. מה הפירוש? אומרת הגמרא, לאה התאלמנה מראובן. בא עכשיו שמעון, מציע עלה שידוחים. אומר לה, הרבנית לאה, את נראית טוב, בשביל מה לך להישאר לבד? עד מתי קחת אלמנה בבגדי אלמנותייך? בוא נקים בית, נקים משפחה. אומרת הגמרא, תבעוה להינשא, כלומר, כבר היא התרצתה. להינשא, הסכימה. אומרת הגמרא, אין לה מזונות. למה? למה? כי כבר לא כתוב, כי זה לא נקרא כבר מיגר על מנותך. מה בדין אומרים לה? מה הבעל אומר לה? את תהי יתווה בביתי ומתזנה מנכסי כל יום מיגר על מנותך בביתי. עכשיו כבר את לא נקראת אלמנה. למה? כי כל מה שאלמנה מקבלת מנכסי בעלה, מתי היא מקבלת מנכסים של בעלה? כשהיא קשורה עדיין לבעלה. אבל ברגע שאת מתנתקת מבעלך הראשון, ממילא כבר את לא מקבלת מהנכסים. הגמרא שואלת, משמע מפה, הלא נתפייסה, יש לה מזונות? עוברת הגמרא, אמר רב ענן, לדידי מפרשל עם נדמר שמואל, אמרה מחמת פלוני בעלי, יש לה מזונות. מחמת בני אדם שאינן מעוגנים לה, אין לה מזונות. עכשיו הגמרא מפלפלת בסוגיה הזו, מה הדין אם היא זינתה? אלמנה שזינתה היא מקבלת נכסים. הגמרא מביאה באיזה מחלוקת, אחרי זה הגמרא אומרת לא, באמת לא עולם, גם אם היא זינתה תקבל מהנכסים. למה היא זינתה תחת בעלה, אחרי אלמנותה? יצרה אנסה, יש לה יצר הרע. גזל והריות, נפשו של אדם מחמד דתן, מכות כף ג' חגיגה י' א', אז יש לה יצר הרע. אחרי זה הגמרא דנה מה הדין עם כחלה ופרקסה, הגמרא מביאה פה כמה דיונים יפים. מה נפסק להלכה? כתוב ברמב״ם בהלכות אישות בפרק י' ח' הלכה א', וככה מרן בשולחן ערוך באבן העזר בסימן צדיק גדול, סימן צדיק ג', כתוב ברמב״ם בהלכות אישות, לשון הרמב״ם, תשמעו את הלשון, אלמנה ניזונת מנכסי יורשין כל זמן אלמנותה עד שתיטול כתובתה. ומי שתטבע כתובתה, אם היא אומרת, אני רוצה את הכתובה שלי, כבר אין לה מזונות. וזה הרי היה כמה מעשים בירושלמי. יש בירושלמי, גם במסכת שבת, בפרק ראשון הלכת ד', גם בסוטה, גם בכתובות, בכמה מקומות. ירושלמי מביא איך שחכמי ישראל היה אכפת להם מהמזון של היתומים. אכפת להם מהיתומים, אכפת להם מהאלמנות. למשל, בירושלמי כתובות, פרק י"א הלכה ב', בדף ס"ח עמוד א', בדפוסים החדשים.
הירושלמי מביא מעשה שם שהיה ברבי אבדומס. רבי אבדומס היה אחד מגדולי רבותינו האמוראים. נפטר, אשתו האלמנה, אשתו האלמנה, באו היתומים, אמרו עד מתי האלמנה, האמא, יושבת ואוכלת מהנכסים של אבא. אבא השאיר הרבה פול, הרבה כסף. לא חרם? באו אצלה, אמרו לה, תראי, תתלבשי יפה, תתלבשי טוב. את יודעת מי רוצה לבוא להתחתן איתך? רבי אבא בר כהן, אחד מגדולי רבותינו האמוראים, שמע שאת האלמנה של רבי אבדומס, אמר, אני רוצה להתחתן איתה. אמר, מה? ככה הוא רוצה להתחתן איתי? ישר אמרו לה, מה נעשה? אמרו לה, לכי תתבעי את הכתובה. הלכה לבית הדין של רבי יוסי, מה לרבי יוסי? אמרה, אני רוצה את הכתובה שלי. טוב, כתובה, מה היה כתוב בכתובה? 200 זוז? קחי את ה-200 זוז שלך. אחרי זה, ראתה אלמנה, שהכל היה בבלט, הכל היה שקר וכזב. חזרה, אומר הירושלמי לבית הדין, רבי יוסי עלה על הטעות שהם רימו אותה, והחזיר לה לשבת לרחול בין כל הנכסים. אתה רואה? היה כל מיני טריקים, כל מיני אנשים שבאים מפה ומשם, איך לבוא ולנצל את האלמנה, ופה מדובר על המשפחה שלה. גם בירושלמי בסוטה, בפרק ג' הלכת ד' בדף ת' ז', ובדפוסים החדשים בדף י' ז', מסופר על האלמנה של רבי שבתאי. היא הייתה מבזבזת יותר ממה שהייתה צריכה. כל היום ובוויזה לא שלחו את ידם. כל היום בוויזה, מגעצת, הולכת לקניון מלחה, משם הולכת לקניון רמות, משם הולכת לקניון מבשרת. בקיצור, עושה קניות. אתה רואה אצלה? 50 זוגי נעליים, זוגות נעליים. הנעליים האלה ירוקות, מלפפון. חייבת להגיד עם המלפון. זה ירוק הבטיח, זה ירוק מלפפון, זה ירוק דשא. בקיצור, היא יודעת איך להתבשם, יודעת איך לקנות. לא פריירית. אומר הירושלמי, באו היתומים, אמרו, עד מתי זאתי תהיה לנו למוקש? כל הזמן לוקחת. מה עשו? הירושלמי אומר שמה, הרימו על האלמנה, הרימו על האלמנה, באו לפני רבי אלעזר, פירשו את הדברים שלו לא נכון, שערו את האלמנה וגבדה את כתובתה, לקחו ממנה את כל הכסף, זהו. תראה, לא פשוט. גם בירושלמי במסכת שבת, בפרק ראשון הלכת ד', ירושלמי מספר שמה על רבי יונתן, זה בדף יוד ובדפוסים החדשים בדף יוד ב'. רבי יונתן, כשהיה בא מישהו לעיר, הוא היה אחד מגדולי חכמי ישראל. תראו בירושלמי בבבא בתרא, בפרק ב' הלכה יוד, שם הירושלמי מביא, בסוף פרק לא יחפור, שלוש מעשיות נפלאים. כל מעשה מראה לך את החוכמה ואת הגדולה שהיה לרבי יונתן. אחד הדברים, ירושלמי שם מספר במסכת שבת, שרבי יונתן היה רואה שר חשוב שבא לעיר, מה הוא עושה? ישר הולך מביא לו מתנה. ישר. למה? איפה לא תחונם? אומר הירושלמי, הטעם שהיה שולח לו מתנות, אמר רבי יונתן, אם יבוא לידי דין של יתום או אלמנה, אני אלך אפעל אצל אותו שר חשוב, שהיות והוא כבר קיבל ממני מתנות, אני אפעל אצלו שהוא יבוא ויקבל את הדין לאשורו. כי אחרי שכבר הוא קיבל ממנו את הכסף, את המתנה, הוא יוכל לבוא ולפעול אצלו. כלומר, כל מה שרבי יונתן היה נותן מתנות לשרים ולאנשים חשובים בממשלה, שבאים לעיר שלו, בשביל שיוכל לבוא ולשמח יתומים ואלמנות. למה? כי יתום ואלמנה לא תענון. אלמנה ויתום לא תענון. עכשיו יבואו אנשים, יבואו איתם דין ודברים, אין להם את מי, למי לפנות, יבואו ורמו אותם. מה עושה רבי יונתן? שולח להם מתנות לשרים, לממשלה, וכך הוא יוכל לבוא ולתבוע מהם. למה? כי אם יתבעו אותם אחר כך לערכאות של גויים, מי יעזור להם בערכאות של גויים? מי יעזור להם שמה? רבי בנאה מסכן, הגמרא אומרת, לקחו אותו לבית האסורים. בגמרא בבבא בתרא, לקראת סוף חזקת הבתים, לקראת הסוף, דף נ"ח עמוד א', שם הגמרא מספרת שהיה בעל אחד, יום אחד שומע את אשתו, ביתה הלכה כמוה, כמו הגמרא אומרת, רחלה בת רחלה אזלה, בכתובות סמך ג', הגמרא אומרת שהבת של רבי עקיבא הלכה כמו על האמא שלה, לטוב. אבל אם חס בשלום להפך, אז יש גם להפך, כמו גמרא בסוכה נ"ו, פשוט הדיינוקא עוד יבוא דיימא. אותו דבר, הגמרא מספרת שם בברך חזקת הבתים, בבבא בתרא נ"ח עמוד א', שהיה איזו אישה אחת, שהייתה השם ישמור רועה בשדות זרים, הבת שלה גם הלכה כמוה. אמרה לה הבת שלה, יא פינתי, אל דברי בקול, שמרי את זה בסוד, כי אני 10 ילדים יש לי, חוץ ממך,
ורק אחד שייך לי אמיתי. עופר, אתה שומע את הסיפור? בקיצור, אומרת הגמרא, זה שמע את זה, אמר השם מרחם בעלה, אמר, תראה איזה אישה יש לי, השם משמור, תראה אם היא הולכת. מה אני אעשה? לפני שנפטר, כתב צוואה. בצוואה כתב, אני מצווה שרק בן אחד יתבע את כל הנכסים. רק אחד ייקח. או, הלכו לרבי בנאה. קודם כל הולכים לבית הדין. אמרו, כבוד הרב, יש פה צוואה. מי יורש? אמר להם, אם כתוב בצוואה שרק אחד, אז רק אחד מכם צריך לירש. לכו לאבא שלכם לקבר, קחו מקלות, עוד רוב, תחבטו בו, עד שיקום מהקבר, יגיד לכם מי, של מי שייך הכסף. אומר הירוש, אומרת הגמרא, 9 הלכו שם לבית העלמין, פיצצו את הקבר, פיצצו לו את הראש. אמרו לו, אבא קום כבר תגיד. באו לרבי בנאה, אמרו לו, כבוד הרב, הלכנו. מי הלך? הוא בן שמעון וביהודה. 9! אמר להם, זה שלא הלך, הוא הבן האמיתי. למה? כי הוא לא ילך ויתבע, הוא לא ילך ויקט אבא שלו. סימן שהוא הבן האמיתי, והם הממזרים. מספר את הגמרא, הלכו הם, טבעו אותו לערכאות. יש כאן חכם אחד אצל היהודים, עושה מה שרוצה. מוציא את הכסף, אנחנו 10 יורשים, לוקח, מביא את זה רק ל9, מביא את זה רק ל1. ככה, תפסו את רבי בנאה, זרקו אותו לבית האסורים. מה הגמרא מספרת שם אחר כך? איך באה אשתו ואמרה כל מיני פתגמים של חוכמה, ואף אחד לא הבין אותה, אז הוציאו את החכם של היהודים, ובא רבי בנאה, ושם אותו שיושב בשער המלך, הוא יהיה דיין וכו'. אתה רואה? כשנופלים לערכאות של גויים, אתה לא יכול לדעת לאיפה זה מגיע, לא סתם. הרמב״ם בהלכות סנהדרין בפרק כ"ו, מרן בבית יוסף בחושן משפט סימן כ"ו, לא סתם החמירו על הנושא הזה של הערכאות, ועוד בעזרת השם, אנחנו בעזרת השם הולכים לתת על זה סדרה מאתגרת ומעניינת, אם ירצה השם, מתי מותר ללכת, מתי אסור ללכת, מה ההבדל בין ללכת למועצה מקומית, לבין ללכת למשטרה, לבין ללכת לערכאות, לבית משפט, מה הדין אזורי, מה הדין כשהבית דין לא עוזר. אם ירצה השם, אנחנו עוד נלמד את הסוגיה הזו, אם ירצה השם, לפרוטרוט. על כל פנים, נחזור לעניין שלנו. אומר הרמב״ם, על מנני, אז מה ראינו שם בירושלמי? שרבי יונתן אמר, למה הוא נותן מתנה? שאם יבוא לפניו שר או מושל, יבוא לפניו דין של יתום ושל אלמנה, הוא יחוס אצלו, וכיוון שכבר הוא פייס אותו בכסף, במתנה, ככה הוא יתרצה אליו. אומר הרמב״ם, אלמנה ניזונת מנכסי יורשים כל זמן על מנותת שתיטול כתובתה. ומשתתבע כתובתה בבית דין, אין לה מזונות, אלא אם כן ראינו בירושלמי, אלא אם כן עשו לה טריק. אם עשו לה טריק ובית דין עלו על זה, אז היא חוזרת לגבות מזונותיה, כמו שהבאנו מהירושלמי בכתובות פרק י' א'. וכן היא מכרה כתובתה כולה, או משכנה כתובתה, או עשתה כתובתה פותיקי לאחר. והוא שתאמר לו, פה תקנה חובך, בין שעשתה דברים אלו בבית דין מומחים, בין שלא בבית דין, בין שעשתה בחיי בעלה, בין שעשתה לאחר ביתת בעלה, אין לה מזונות מן היורשים. אבל היא מכרה מקצתה, יש לה מזונות, כל הפרטים האלה לא ניכנס אליהם, מה שקשור אלינו לשיעור כרגע, סוף ההלכה. ומי שתתארס האלמנה, לשון הרמב״ם, איבדה מזונותיה, רבי בנימין. כתוב ברמב״ם שמהרגע שאישה מתארסת, איבדה מזונותיה, פירושו של דבר, לא יכולה להיות ניזונת יותר מנכסי בעלה. אלמנה יש לה דין שהיא מקבלת מדור אצל בעלה. תראה באבן עזר גם סימן צדי דלת. אלמנה ניזונת מנכסי בעלה. לא רק מהנכסים, גם מקבלת בית. זה תקנה שבית דין תקנו, כמו שראינו מקודם במשנה בכתובות נ"ב עמוד א' ובגמרא נ"ד עמוד א'. אומר הרמב״ם, כל זה עד האירוסין שלה, אבל מי שנתארסה, איבדה מזונותיה. פשטות הרמב״ם, מה זה מי שנתארסה? אירוסין של תורה. מה זה אירוסין של תורה? קידושין. היום אנחנו מחלקים את זה לשניים, אבל בזמן חז"ל לא היו מחלקים את זה לשניים. אז מדויק מפה, כל זמן שהיא נתארסה, כלומר ברגע שאמרה, ברגע שנתנה את היד שלה ואמר לבעלה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, כולם צעקו מקודשת. מאותו הרגע כבר לא יכולה להיות ניזונת מנכסי בעלה. כותב הרב המגיד, חידוש עצום. מה אנחנו שאלנו? מה הדין מי שנישאה, נכון? מפורש ברמב״ם, אם מי שנתארסה כבר אין לה שם אלמנה והיא לא יכולה, לקבל מזונות, אז כל שכן מי שהיא נישאה.
אם האירוסין היא לא יכולה כבר לקבל, מה זה אירוסין אמרנו? קידושין. אם האירוסין היא לא מקבלת יותר את המזונות שלה, אז כל שכן מהנישואין כבר היא לא תקבל את מזונותיה. בכלל מתי ימנה? אומר הרב המגיד, המגיד משנה במקום, כבר נתבאר בפרק י"ב שתנאי המזונות אחר מיטת הבעל הוא כל זמן משך אלמנותה, וכן הוא לשון המשנה, כל יום מגד אלמנותך. למה בעצם עכשיו אחרי שהיא התארסה היא לא מקבלת? כי כבר אשת איש, וכיוון שנתארסה אשת אישי ולא אלמנה, היא כבר לא קשורה לבעלה הקודם. מה היה התנאי של בית דין? רבי נועם, הבנת? סברה חזקה. מתי היא מקבלת האלמנה? מתי שהיא נקראת האלמנה? כל ימי מגר אלמנותך, כל זמן שאת נגררת אחרי האלמנות, ברגע שאת התארסת, כבר את נקראת אשת איש. אם את אשת איש, כבר את לא קשורה, את לא נקראת, אין לך שם אלמנה. כך כותב הרב המגיד. הוא פשוט הוא מתבאר מן הגמרא שם, שהרי מוראים יש שם, שאמרו שאם תבעה להינשא ונתפייסה, שאין לה מזונות. עם זה שהגמרא אמרה תבועה להינשא, אין לה מזונות. הרי להלכה, הרי לא נפסק כמו האמוראים האלה שתבועה להינשא, אין לה מזונות. אף על פי שאין הלכה, כן, כדי היא טעתם בשנתארסה, ודאי כולי אלמא מודו, וזה ברור. כותב הרב המגיד משנה, שמדויק ברמב״ם, שמי שנתארסה, מהרגע שהתארסה, כלומר, קיבלה את הקידושין, מעשה הקידושין, קיבלה טבעת, ואמרו לה, הרי את מקודשת לי, מאותו זמן היא נקראת אשת איש, ולא אלמנה. אשה. כלומר, היא לא יכולה, היא לא מקבלת מדור מנכסה, מבעלה, והיא לא מקבלת גם נכסים, היא לא מקבלת מזונות. לא מקבלת מדור, ולא מקבלת מזונות. השאלה שלנו, מה הדין בשנשתדחה? מה הדין נשתדחה? האם שידוחין זה כמו אירוסין? מה כתוב פה עכשיו? האם מה שהרב המגיד אומר משנתארסה זה דווקא משעת האירוסין, אז היא לא קשורה יותר לבעלה הראשון, אלא לבעלה השני, כלומר, היא הסתלקה, סילוק שלה מבעלה הראשון, שבתנאי כתוב כל ימי מגר על מנותך. האם כבר שם האלמנה פוקע ממנה משעת האירוסין, או אפילו משעת השידוחין? בא מרן בית יוסף באבן העזר סימן צדיק ג' מביא לנו את הרמב״ם, אחר כך מביא לנו את הרב המגיד, ואז תשמעו פה איזה עומק, איזה יופי. כותב מרן בית יוסף, אחרי שהוא מביא את הרב המגיד, שמי שנתארסה מה היא נקראת? אשת איש ולא אלמנה. אומר הרב המגיד בפשוט, אומר הרב בית יוסף, אומר מרן בית יוסף, תראה איזה עומק. ולפי דבריו, אם שידחה עצמה, עדיין יש לה מזונות. דמשודכת, אמה נקראת אשת איש. אומר הבית יוסף, מהמגיד משנה משמע, שמתי היא נקראת, מתי פוקע ממנה שם אלמנה? רק אחרי האירוסין. אבל אילו בזמן שהיא נשתדחה, עדיין היא נקראת אלמנה. ככה עוד פעם, ולפי דבריו של הרב המגיד, אומר מרן בית יוסף, אם שידחה עצמה, עדיין יש לה מזונות. למה? דמשודכת, אינה נקראת אשת איש. אישה שהיא משודכת, היא לא נקראת אשת איש. יש מחלוקת בפוסקים לגבי אני המהפך בחררה, האם בחורה, אישה שהשתדחה עם פלוני, היה תנאים ביניהם, אבל עדיין לא היה מעשה קידושין. עכשיו, היא מצא חן בעיניך, חלמת עליה מגיל 8, למדת איתה ביסודי, אתה מכיר אותה כבר שנים, אתה אומר, זאת אני רוצה. פתאום אתה שומע שהיא הולכת עם מישהו אחר, אתה מתחיל לשלוח לה אס-אמסים בלילות. מברר מתי יום האישה, מקבלת מול הבית. יום הלידה מקבלת, בלועזי, בעברי. היה לנו אחד כזה בטבריה, 5 שנים רדף אחרי מישהי. עכשיו הוא בפעם הראשונה שבא אצלי, אמרתי לו, יא חביבי, יא עיני, היא לא בשבילך. זה לא שלך בכלל. לא, אל תגיד לי את זה. עכשיו, מה זה אהב אותי? כל כך אהב אותי, ואני אהבתי אותו, שאכלתי להגיד לו את זה בצורה פתוחה. אמרתי לו, חביבי, אתה על חינם. אומר לי, כבוד הרב, לא, אל תשאל. היא עוברת לידי, ליד החנות משקפיים, ואיזה, ואומרת לי, שלום, עבדו בקניון ביחד. זה בקיצור. יום אחד, חביבי, קיבל הזמנה, קיבל הזמנה לחתונה. אבל עכשיו אני מאמין. אתה מבין? 5 שנים רדף אחריה. בשביל מה? השם מרחם. השם מרחם. עכשיו, כל מה שאמרתי לו אני צריך להגיד בשיעור, אתה חושב? או, וואה. זה באמת גדול.
רבי ניסן, יש לך את הטלפון של מוישה? מה? איך? נכון, אז השאלה אם עדיין היא רוצה לנצל את בעלה הראשון, האם היא יכולה או לא? אז ברמב״ם כתוב שמי שנתארסה היא כבר נקראת, היא כבר לא יכולה לקבל. כתוב ברב המגיד, למה? שמי שנתארסה היא אשת איש, וכבר היא לא אלמנה. אומר המרן הבית יוסף שמהרב המגיד מוכח, יש חידוש עוד יותר גדול, שרק מהשעה שהיא נתארסה, אז היא נקראת אשת איש ולא אלמנה. כלומר, שם האלמנה פוקע ממנה, למה? כי מה היה התנאי של בית דין? כל ימי מגר על מנותך, תחזור על זה, כל ימי... אז ברגע שהיא כבר לא היא לא בשם אלמנה, אז היא לא נגררת, אז היא נגררת אחר בעלה השני. שואל, נכון, כל כך יפה. שואל מרן בית יוסף, שואל מרן בית יוסף על הרב המגיד, איך אתה אומר שמשעה שנשתדחה, עדיין יש לה שם אלמנה והיא תקבל כסף מנכסי בעלה הראשון, וזה תימה. וזה דבר תימה, אומר מרן בית יוסף, דכיוון ששידחה עצמה לאחר, כבר הפקיע מעליה כבוד בעלה הראשון, ואיך ייתכן שתהיה ניזונת מנכסיו? איך אתה הרב המגיד מדויק בדבריך שאישה שנשתדחה אלמנה, אלמנה שנשתדחה, מה הדין שלה? עדיין נקראת שם אלמנה. איך יכול להיות שאת נקראת שם אלמנה? הרי כל אבות שאת מקבלת מנכסי הבעלים, למה את מקבלת מנכסי הבעלים? כי את שומרת על כבוד הבעל הראשון. ברגע שאת שומרת על כבוד הבעל הראשון, ממילא את נגררת אחריו. אבל אם את לא שומרת על כבוד הבעל הראשון, את לא נגררת אחריו. אם את לא נגררת אחריו, את לא יכולה לקבל כסף. הבנתם עד כאן את השאלה של מרן בית יוסף? עונה על זה מרן בית יוסף. ולכן נראה לי, דאף על גב דבדוך תאחרינה לא קרי ארוסה אלא למקודשת. בעולם, כשאתה לומד את המשניות, את הגמרות, מה זה נקרא אירוסין? קידושין, כמו אתה קורא, ברכת האירוסין. אשר קידשנו, מצוותה וציוונו על העריות, מה זה נקרא? ברכת האירוסין, ברכת הקידושין, אבן עזר סימן למדלת, נכון? מתי אתה קורא ארוסה? דווקא כאשר היה מעשה קידושין. אומר מרן הבית יוסף, הכה בסוגיה שלנו? לא. למשודכת קרי ארוסה, דימי אלמנותך משמע, כל זמן ששם בעלה הראשון נקרא עליה, שאומרים זו אלמנתו של פלוני. מה היא אומרת? היא, כל זמן שהיא לא משודכת, מי את? אני איזה משפחה? משפחת פלוני, משפחת כהן, אלמנת כהן, אלמנה הוא. אבל כיוון ששידחה עצמה לאחר, אומר מרן הבית יוסף, אין שם בעלה הראשון נקרא עליה, שאינה נקראת אלא משודכתו של פלוני. יפה, אהרוני. מחלוקת... מחלוקת מרן הבית יוסף והרב המגיד. האם בשידוכים... לא דיברנו על יוצאים לדייט. נשתדחה זה אומר שהיה מעשה תנאים ביניהם. לא דיברנו אם יצא לפגישות. כל הסוגיה שלנו כן, אם היה וורט, מה שקוראים היום וורט. אל תרתח אדון גבריאל, תקשיב לי עכשיו. מה? טוב, חביבי, אתם יודעים כמה דיברתם היום? מה כתוב פה רבותיי? מחלוקת, בואו נתמצת בקצרה. מחלוקת מרן בית יוסף והמגיד משנה. האם אלמנה שהשתדחה פוקע ממנה שם אלמנותה או לא פוקע ממנה שם אלמנותה? לפי מרן, לפי הרב המגיד משנה, אישה שנשתדחה לא פוקע ממנה שם אלמנותה, רק משעת האירוסין פוקע ממנה שם אלמנותה, ולכן נפקמין על ההלכה. אומר מרן, אומר הרב המגיד, אומר הבית יוסף בשיטת הרב המגיד, שאישה שנשתדחה, אלמנה שנשתדחה, עדיין ניזונת מנכסי בעלה הראשון.
לפי מרן בית יוסף לא. אישה שנשתדחה פוקע ממנה שם בעלה הראשון, ולכן אישה שנשתדחה לא מקבלת מנכסי בעלה הראשון. הבנתם את המחלוקת? אני רוצה להסביר מה יסוד מחלוקתם. זה לא סתם אוויר בעלמה. מחלוקת בין מרן בית יוסף לבין הרב המגיד, האם אישה שנשתדחה, האם פקע ממנה שם על מנותה או לא פקע שם על מנותה? שלפי שיטת הרב המגיד אמרנו, לא פקע ממנה שם על מנותה משנת השידוכין, אלא רק משנת הירוסין, ולפי שיטת מרן בית יוסף, כן פוקע ממנה שם השידוך, שם האלמנה שלה. מה העניין? הפירוש הוא ככה, לדעת המגיד משנה, כשחכמים אמרו, בתנאי שבית דין עושים לאישה, שהבעל, בית דין עושים בשביל הבעל, במקום הבעל בשביל האישה, שאת תקבלי עם הנכסים כל ימי מגר על מנותך, מה פירוש כל ימי מגר על מנותך? הפשטות של הדברים זה משום כבוד הבעל. עד מתי יש קשר בין האיש לבין האישה? עד מתי יש קשר ביניהם? לדעת מרן בית יוסף, כשאני אומר אלמנה, מה זה אלמנה? אישה שאין לה משענת. לשון הרמב״ם, פרק ו' בהלכה יוד מלכות דעות אמרנו, רוח שפלה יש לה, נפשן שפלה למאוד ורוחה נמוכה. למה? אין לה משענת. עד מתי זה נקרא שאין לה משענת? הרב המגיד אומר לך שאין לה משענת כל זמן שהיא לא התארסה. שידוכים? מו, חסר שידוכים. חסר שידוכים שהתבטלו. נכון, אירוסין גם התבטלו, אבל סוף סוף לא כמו מעשה שידוכים. ברגע שאישה כבר השתדחה, זה עדיין, לפי הרב המגיד, עדיין זה לא מחבר אותה לבעלה. חיבור לבעל זה רק ורק משעת שהיה הרי את מקודשת לי. כל זמן שלא היה מעשה אירוסין, אומר הרב המגיד, עדיין אין קשר חזק בין הבעל. וזה פסוק מפורש בתורה לכאורה. כתוב בסוף פרשת חיי שרה, ויקח יצחק את רבקה, ויביאנה האוהלה שרה אמו, ויאבנה. אחרי שהוא הביא אותה לאוהל, לקח אותה, היה מעשה קידושין, אז אהב אותה, והנה הם יצחק אחרי אמו. כלומר, לפי דעת הרב המגיד, מה יסוד המחלוקת שלהם? האם בשידוכין כבר פוקע ממנה שם אלמנה או דווקא אחר הקידושין? לדעת המגיד משנה, דווקא אחר הקידושין, אבל בשידוכין לא פוקע ממנה שם אלמנה. אבל לדעת מרן בית יוסף אמרנו שהוא סובר אפילו בשידוכין שלה כבר פוקע ממנה שם אלמנותה. למה? שהרי יותר אינה שייכת לראשון. כלומר, מה הסיבה שאת מקבלת את האלמנה מדור, כסף? למה? כל מה שאת מקבלת, כי כל זמן שאת שומרת על כבוד הבעל הראשון. הבעל הראשון אומר לך, כשאת שומרת על כבודי, ואת לא הולכת לראות בזדות זרים, שאת לא הולכת להתחתן, וואה, את שייכת אליי? אז את מקבלת, ותדעו שעל פי סודם של דברים, אישה אלמנה שהיא לא מתחתנת, הרי יש לבעלה נחת רוח עצום ונפלא מאוד בשמיים. כל זמן שהאלמנה לא הולכת להתחתן, עדיין היא קשורה לבעלה. היה סיפור שהתפרסם מקרוב, לפני כחמש שנים, היה סיפור נורא והיום, היו זוג בבאר שבע, הייתה אישה אלמנה בבאר שבע, שבעלה היה צעיר, בגיל 30 וקצת, ואומר לה כמה ימים לפני שהוא נפטר בתאונה מחרידה לו עליכם, יושב איתה, אומר לה בלילה, תשמעי, אני רוצה, כמה אני אוהב אותך, תבטיחי לי בתקיעת כף, תבטיחי לי שלעולם לא תתחתני מישהו אחר. ואתה תגיד, אתה נורמלי? מה אתה מדבר? איזה דברים? אתה בריא? אני בריאה? עד 120? מה אכפת לך? תבטיחי. כי הנשמה הרי מרגישה 30 יום לפני. אז היא אומרת לו, אני מבטיחה. הבטיחה, יומיים אחרי, הלך במסעית, תאונת דרכים מחרידה, הלך השם ישמור. במשך עשרות שנים, כ-40 שנה בערך, משהו כזה, נשארה אלמנה. גידלה את היתומים שלה לבד.
למה? שמרה לבעלה. עברו שנים. בא מישהי שטחנית, אומרת לעיוני, עד 40 שנה כבר אלמנה. חבל, יש לי בחור, מה זה טוב בשבילך? עכשיו כבר היא מבוגרת, כבר בת 70, מה נשאר? אומרת, שמה, באמת אני לבד. רגע, אבל יש לי את ההבטחה לאור, הבטחתי. עברו שנים, הבטחתי לו כבר, עברו שנים. הלכה רבותיי, התחתנה. הלכה התחתנה. לא עברו כמה זמן, כמה ימים עבר מהחתונה, ההוא בעלה מת, מגיע אצלה, אומרת לה, אלו, מה עשית? איך עשית לי זה? בוכה לה בדמעות שליש. כולם כמה מפוחדת. ומי רואה מולה? את בעלה. מה קרה? גם אני עולמתי עליו, בעלה עם מקלות, בעלה עם מלות. אז יהיה תח חלומות שווה דברו. פעם שנייה, פעם שלישית יהיה מעליהם. יהיה מעליהם, אתם חושבים שזה עזר? לא רק באיום, אלא במעשה, האישה לא עליכם קיבלה, פתאום לא עליכם סרטן, מחלה ארורה, לפני 5 שנים. הסיפור הזה הגיע לרב קוק. מורנו ורבנו, הרב קוק. הרב קוק אמר, תקחו 10 אנשים, תלכו לקבר שלו, ותגידו לו, שיזהר לו על נפשו, אם ייגע בהם. אני אטפל בו. מספר לכם, אני מקצר לכם לסיפור ארוך. בקיצור, אני אומר לכם, לפני 5 שנים, 4 שנים, 5 שנים. וברוך השם, מאז הוא כבר הפסיק לבוא אליה. אתה מבין? זה לא פשוט. אז מחלוקת, מרן הבית יוסף והרב המגיד, האם היא שייכת עדיין לראשון או לא? כל התקנה שמקבלים הרי ממון, למה את מקבלת? כי את שומרת על כבוד הבעל הראשון. האם בזה שאת משתדכת, זה נקרא שכבר את לא מכבדת בעלך? או דווקא רק מאשר נהיה מעשה נישואין? שידוכין לכאורה זה כלום. אומר הרב המגיד, שידוכין זה שום דבר. אם שידוכין זה שום דבר, ממילא תמשיכי לקבל מהנכסים של בעלך. כי זה לא נקרא שפגעת בכבוד בעלך הראשון. מבחינה הלכתית. אומר מרן הבית יוסף, לא. ברגע שאת השתדכת, כבר זה נקרא שכבר פקע ממך שם אלמנותך. למה? כי כל הסיבה שאת מקבלת, בגלל שאת קשורה לבעל הראשון, ברגע שהשתדכת כבר את לא קשורה לבעל, ממילא זה נקרא שאת לא שומרת על כבוד בעלך, זה לא נקרא שאת נכללת בכלל מגר אלמנותך, את לא נגררת אחר אלמנותך, כבר פתחת לעצמך דף חדש. הרי מבחינה הלכתית, שידוכין זה שום דבר, מה זה שום דבר? כלומר, עדיין זה לא מעשה אירוסין, היא יכולה להיות מותרת עדיין לכל העולם. סוף סוף, אומר מרן הבית יוסף, כלשונו, וזה מדויק בלשונו, אחה למשודכת קרי ארוסה, דימי אלמות, משמע כל זמן ששם בעלה הראשון נקרא עליה, ברשת שטחה עצמה להיר, כבר היא לא נקראת על שם בעלה, היא נקראת משודכת של פלוני. עד כאן רבותיי, המחלוקת בין מרן הבית יוסף לבין הרב המגיד. האם המחלוקת שלהם בסוגיה של נכסים, האם פקע ממנה שם אלמנה, האם לכאורה נדין אותו גם כן לסוגיה שלנו? האם אישה אלמנה שנשתדחה עם פלוני נכללת בלב הזה של כל אלמנה ויתום לא תענום, או לא נכללת בכלל הזה? לכאורה, לפי מרן הבית יוסף שאומר שאישה שמשודכת, אלמנה משודכת, מה היא נקראת? משודחתו של פלוני, וכבר פקע ממנה שם אלמנותה, מה הדין שלה? כבר היא לא נקראת אלמנה. אם היא לא נקראת אלמנה, מי מלא באישה משודכת, אין את הלב הזה של אלמנה ויתום לא תענון. אבל לפי הרב המגיד שאומר, שאישה משודכת, מה היא נקראת? עדיין יש לה שם אלמנה, לפי הבנת הבית יוסף בדבר הרב המגיד. מזה שהרב המגיד אמר שנתערסה, משמע דווקא שנתערסה ולא שנשתדחה, לפי זה מה נאמר לפי הרב המגיד? שאדם שמצער אלמנה משודכת, לפי הרב המגיד עובר עליו דאורייתא הדאית של כל אלמנה ויתום, לא תענון. הרי המעריל אפילו אחרי אישה נשואה, נזהר בכבודה. טוב לחומרה, עשתה לחומרה, נזהר בכבודה, אדרבה, טוב לאדם נזהר בכבוד האישה. אבל מפה ולהגיד שהוא עשה את זה מצד הדין, קשה מאוד לומר שהוא עשה את זה מצד הדין. רבותיי, אבל מה נעשה שאחרי כל הדברים היפים שאנחנו אומרים, הגאון הרב חיים קניאבסקי לא מסכים עם מה שאני אומר. נו, למי יש פרחה על הדברים? למי יש פרחה לחלק בין הסוגיה של אלמנה ויתום לא תענון, לבין הסוגיה
של אלמנה עד מתי יכולה להיות ניזונת מנכסי בעלה הראשון. כן. למה לא דומה? יפה מה שאתה אומר, לפי דבריך, גם אחרי הנישואין אז יישאר אותו דבר. תמיד יהיה לצער. מה אתה אומר? כלומר, לעניין פיוס, לגבי מי מפויסת או לא מפויסת, תשמע איזה גאונים יושבים פה, מוישה, מתחרה, יש לך מתחרים? אתה כמו זמה, אלדד ומדד, שלווי שכל העם יתנבו במחנה. כל הכבוד. מה אתה אומר רבי נתן? כמו שהוא אומר. אומר הגאון רב חיים קניאבסקי, הביא אותו גיסו, רב יצחק זילברשטיין, בספרו חישוקי חמד, בסוגיה בכתובות נונדלת, הוא לא אמר את כל המהלך שאנחנו אמרנו, הוא כן נגע בדברים שאנחנו אמרנו, הוא לא אמר אבל את כל המהלך הזה. אבל אז הוא כותב כך. גיסי הגאון רב חיים קניאבסקי אמר שאין דין זה של אלמנה תלוי רק בפיוס. אלא כל זמן שאינה יכולה להסתדר בדבריה בעצמה ואין לה משען, הרי היא בגדר אלמנה. מה הראיה של הרב קניאבסקי מהרמב״ם? ברמב״ם כתוב שעד מתי יש להם שם של יתומים? עד מתי? יש מחלוקת בראשונים. האם זה עד זמן הנישואין, כלומר ברגע שהוא התחתן כבר הוא לא נקרא יתום, או יתום פירושו של דבר עד זמן שהוא לא יודע לשאת ולתת ולהסתחר. כל זמן שהוא לא יודע לצאת לבד לעשות כסף, עדיין הוא נקרא לזה יתום. הנה לשון הרמב״ם, פרק ו' הלכה יוד, סוף הלכה יוד. אחד יתום מאב ואחד יתום מאם, ועד אם מתי נקראים יתומים לעניין זה? עד שלא יהיו צריכים לאדם גדול להישמח עליו. הם לא צריכים איזה אפוטרופוס, איזה מישהו שעוזר להם לפרנס אותם. לאמנן, לגדל אותם בבית שלו, ולהיטפל בהם, לדאוג לכל הצרכים שלהם. אלא יהיה עושה כל צורכי עצמו לעצמו, כשאר כל הגדולים. אז יש מי שכתב בספר שבט בנימין, סימן רש כתב, כותב, שזה עד גיל 20. ככה הוא רוצה להגיד. כך כותב גם הגאון הרב פונטרימולי בספרו פתח הדביר ברוחיים סימן קוף נון וב. ככה כותב גם הקף החיים בסימן קוף נון וב סיף קטן י' ד' ברוחיים. אבל בשאלות ותשובות פנים מהירות חלק א' סימן למד ז' מדייק מדברי הרמב״ם, כל זמן שהוא יודע להתעסק בפרנוסה. לא התכוונו עכשיו שהוא יודע להיות עצמאי לפתוח עסק, אלא הוא יודע כבר, הוא אומר אני הולך לעבוד בפיצה, אני הולך לעבוד פה, לא חסר לי, אני מסתדר, לא צריך שידאגו לי, אני לא ילד קטן. אומר הרב קניאבסקי, אומר, נכון שבשולחן, ברמב״ם לא כתוב שיעור עד מתי נקראת אלמנה. אבל הרמב״ם כתב לנו שיעור עד מתי נקראים יתומים. ולעניין שיעור יתומים הרמב״ם כותב, אלא יהיה עושה כל צורכי עצמו לעצמו כשאר הגדולים. אומר הרב קניאבסקי, אז כמו שהשיעור שהרמב״ם כתב לגבי יתומים, אותו דבר יהיה השיעור גם לעניין אלמנה. ממילא, הוא הדין לעניין אלמנה, ואם כן, אף שהיא נתארסה, כיוון שעדיין אין לה משען שיכול לעזור לה בכל ענייניה, הרי בגדר אלמנה. כלומר, אומר הרב קניאבסקי, יש הבדל בין הסוגיה של אלמנה הניזונת מנכסי בעלה, לבין סוגיה של יתום ואלמנה, של אלמנה ויתום לא תענו. בסוגיה הזאת אין דין זה של אלמנה תלוי רק בפיוס, אלא כל זמן שהיא לא יכולה להסתדר בדבריה ובעצמה. אומר, אישה שהתארסה עדיין היא לא יכולה להסתדר הכל לבד, וממילא לפי הרמב״ם, אומר הרב קניאבסקי, עדיין מה היא נקראת? נקראת אלמנה, וצריך להיזהר עליה מילה דאורייתא של אלמנה ויתום לא תענו. עד כאן דברי קודשו. אבל אחר המחילה, אלף המחילות, יש הרבה מה לדון בקרקע. כדלמיד אדם לפני רבותיו בקרקע, עדיין יש הרבה מה לדון. מה אמר רבית יוסף? מה הסברה לגבי דין של אלמנה שהיא מקבלת מנכסי בעלה, לפי הרב המגיד, לפי רבית יוסף, רק עד השידוחים? ברגע שהשתדחה, כבר היא לא מקבלת. למה? למה אין מלגה?
כי אין לה שם אלמנה. מה פירוש כל הסוגיה פה של אלמנה ויתום לא תענון? אם היא נקראת אלמנה או לא נקראת אלמנה? אם אתה אומר שלעניין ממון היא לא נקראת אלמנה, אז גם לעניין לא תענון היא גם לא נקראת אלמנה. למה לעניין אלמנה, למה לעניין נכסים, לעניין ממון אני אומר שהיא לא נקראת אלמנה? בגלל שהיא כבר מסולקת מבעלה הראשון, אז היא כבר משודכת לבעלה השני. ברגע שהיא משודכת לבעלה השני, אין עליה שם אלמנה, פקע ממנה שם אלמנה. אם פקע ממנה שם אלמנה, גם לעניין של יתום ואלמנה לא תענון. למה? הוא רוצה להגיד כי אין לה משענת. מי אמר? למה אתה אומר שאין לה משענת? זה נקרא שאין לה משענת מהרגע שהיא השתדרה? יש לה משענת, אנשים היום אחרי שמשתדחים, יש להם משענת מאחרי השידוחים הרבה יותר מאשר אחרי הנישואים. ברגע שהיא משתדחת, היא הולכת לכל מקום, היא שמחה, יש לה כבר גב, היא מתקשרת, מדברת איתו כל לילה עד 3-4 לפנות בוקר, למה הוא לא בלנץ, אתה חושב? בגלל זה? אתה מבין? הוא מדבר איתה עד 3-4 לפנות בוקר, אז היא כבר שכחה. זה לא עובד ככה. אני חושב שיש הרבה מה לדון בדברים האלה, ולכאורה יש מה שהוא מביא אחר כך לים המעריל, כבר תירצנו שהמעריל מה שהתנהג ככה עם אשתו זה מצד חומרה שהוא התנהג בכבוד עצום לאשתו האלמנה, אשתו השנייה שהיא הייתה אלמנת הראשון. אבל להגיד שהוא עשה את זה מצד הדין, קשה מאוד לומר ככה. עד כאן רבותיי, זה בנקודה הזאת, האם מה שיצא לנו מפה, האם אישה, האם מה שדנו היום בשיעור, מה שהספקנו לדון היום, האם אישה אלמנה, אחרי שהשתדחה, עדיין יש לה שם אלמנה לעניין של אלמנה ויתום לא תענון או לא, לכאורה, מדברי הסוגיה במסכת כתובות דף נ"ד, מהרמב"ם בפרק י"ח הלכות אישות, מדברי המרן בית יוסף באבן העזר סימן צדיק ג', הרב המגיד וכל זה, נראה שזה תלוי במחלוקת מרן בית יוסף והרב המגיד משנה, שלדעת הרב המגיד יצא שאישה שהשתדחה עדיין יש לה שם של אלמנה, ואז אם יש לה שם של אלמנה, היא ניזונת מנכסי בעלה, נפקמינה בנכסים בממון, ולא זו בלבד, אלא גם כן, צריך להיזהר ביותר באיסור של יתום של אלמנה ויתום לא תענון. אבל לפי דעת מרן בית יוסף, ואנחנו הולכים לפי מרן בית יוסף, שכותב שאישה שהשתדחה כבר פוקע ממנה שם אלמנה כי יש לה גב, אם יש לה גב, ממילא גם לעניין אלמנה ויתום לא תענון, כבר אין את הלב הזה. עכשיו, באמת, לעניין ההלכה, יש מחלוקת עצומה במחילתא בין רבי ישמעאל לבין רבי עקיבא, וזה מחלוקת בין הראשונים גם, בפרשת משפטים. יש מחלוקת בין רבותינו הראשונים. האם האיסור של אלמנה ויתום לא תענון, התורה כתבה סתם בעלמא אלמנה ויתום, אבל הוא הדין לכל ישראל, זו שיטת רש"י? או לא? או כמו שיטת הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שאלמנה ויתום לא תענון, התורה אמרה בדווקא אלמנה ויתום כי נפשן שפלה. כי רוחה נמוכה, כי נפשן שפלה למאוד ורוחה נמוכה. זה מחלוקת ברבותינו הראשונים, על זה אנחנו נדון בעזרת השם פעם אחרת. הרמב״ם בספר החינוך רוצה שיר? איזה שיר אתה רוצה? תביא ספר, נשיר. אני לא יודע מה על פה. הנה, מוישה יבחר לנו, יש לו תוך דקה לחשוב על שיר. כתוב בחינוך, במצווה סמכה, ויפה לסיים בזה. משורשי המצווה, מה שכתבתי בעניין הגר, נו, לפי שאלו אין תשושי כוח, שאין להם מי שיטעון טענותם בכל נפש כמו שהיה עושה איש האלמנה ואין של יתומים היה קיים, ועל כן הזהרתנו תורתנו השלמה לקנות מידת חסד ורחמים בנפשנו ונהיה ישרים בכל מעשינו, כאילו יש כנגדנו טוען בכוח הטענה באופקנו, ונחוס ונחמול עליהם ונראה זכותם בכל דבר יותר משהיינו עושים אהב קיים. כלומר, כלומר, זה שהתורה, למה התורה שמחה את הונאת הגר לאלמנה ויתום לא תענון, כותב החינוך, למה? בגלל שנפשן של שניהם שפלה, הם מאוד מאוד דומים, לא סתם התורה כתבה. יפה לסיים בסיפור. היה הגאון עליו השלום הרב יהודה לויץ', זכר צדיק וקדוש לברכה. מסופר עליו שאחרי שנפטר חכם אחד, רבי שמואל יהודה לויץ', לא רב שבתא יהודה לויץ', שהיינו זוכים לשמוע אותו פה בילדותנו, רב שמואל יהודה לויץ', לפניו. ביקשו אותו שיהיה רב באיזה מקום, אחרי שרב נפטר, לא משאירים בית הכנסת בלי רב. בית הכנסת בלי רב, זה בעיה. הביאו שם את הרב שמואל יהודה לויץ'. והנה עברו כמה חודשים, הגיע ליל כיפור. ליל כיפור, יש דרשה מרכזית של רב בית הכנסת.
אני יכול להגיד לכם שאחד הדרשות הכי חזקות מכל השנה זה הדרשה שהייתי דורש בליל כיפור לפני קל נדרה. לפני התפילה, לפני שאומרים ברכו, דרשה חצי שעה חוצבת להבות אש על התשובה, על מעלת היום, כל הלבבות נפתחים. והנה, אמרו לו, כבוד הרב, הגיע הזמן של הדרשה. אמר להם שהשליח ציבור יגיד ברכו כבר. כבוד הרב, באו פה אנשים חילונים, באו אנשים רחוקים, פעם בשנה באים, איך המליץ עליהם אותו חכם, אמר, אני מברך כל שנה תחיית המתים, מהי המתים. למה? כי אני רואה אותם משנה לשנה. בקיצור, לא עלה החזן, לא עלה הרב לדרוש. אחרי התפילה, באו התלמידים, כבוד הרב, כל השנה אנחנו מצפים לדרשה הזאת של ליל כיפור. בפרט היה פה זיכוי הרבים, למה הרב לא דרש? אמר להם, אולי שכחתם מי יושב למעלה בעזרת נשים. האלמנה של הרב הקודם יושבת פה. ברגע שאני אדרוש, מה הייתי זכר? בדרשה של בעלה, ועכשיו היא תבכה על זה שאין הבעלה לא דורש. מוטב שלא אדרוש ולא אחזק אנשים בליל כיפור, העיקר שאותה אלמנה הרבנית לא תצטער. תראה מה זה הקפדה של חכמי ישראל ברגישות של הזולת. קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, להיזהר בכבודם. טוב, יא הריבון, לכבוד חודש אדר, לכבוד פורים קטן. ועלמאיה אנתום מלכה מלך מלכיה עובדי גבורתך ותאים היה שפר קודמי להחוויה יא הריבון מלך רבי יחנן יאמן רק שאומר זה הקדוש ברוך הוא ישראל ותרבו להם תורמסור שנאמרת ומחפץ מעצי גוי יגדיל תורה ויאדיר חבות כבוד הרב